אוקיי, אנחנו מתחילות. שמלה יפיפייה שלי, הנה. אם אני אצלם לכם את כולה, כי היא כל כך דורשת צילום. אז קודם כל יש לי את הבריטון כמובן, עם נפח כאן נמוך, ועם אפשרות לעשות מראה כמו קוקו, אוקיי? כל מי שרוצה את המראה הקוקס הזה, סבבה עם הבריטון. נפה לי הבסיס, רגע. הנה. אז אנחנו מניחות דבר ראשון את הבסיס. הנה. אחר כך את הכיסוי. ועליו. אוקיי, אחרי שקשרנו את זה, הלונג יחליק לנו כאן, אז מה אנחנו עושות? אנחנו לוקחות שני סיכות ושמות את זה, רגע, אני ארחיק את המצלמה, אני מקווה מאוד שתראו. אתם יודעות מה? נראה לכם מפה. אחד. ולצד השני, שתיים. להיזהר או להידקר, ואז שאני מלפפת, זה לא מחליק. איזה מגניב, כי זה בעצם למטה, אוקיי? אז זה צ'יק צ'ק נופל, צורה כזאת. זה הכל. יש לנו כאן איזה שוונץ אחד שאנחנו נכניס אותו ברגע הזה. זה הכל. מה דעתכם? תרשמו לי בתגובות.